עליה, אין עליה כוח, אין עליהם. כאילו, ברביגר זה אחד השירים העמוקים והנוקבים בעיניי. בגלל זה חידשתי אותו, אחלה שיר. אין על טרש פופ. מה שדיברנו? אין על אלה לי, תכלס. מאחלת לה מלא מלא הצלחה, כי מה זה מגיע לה? Aha! Black Eyed Peas. תראה, שיר טוב אני לא יכולה להגיד שזה. זה שיר עזוב. זה די. בוא נשאיר את זה מאחורה. מה עם הסרט של וויל פרל? כן! וויל היה מקסים אליי. הסרט הזה מקבל מלא ביקורות שנויות במחלוקת, אבל בעיניי הוא קלט מטורף. בעיקר נהנתי מהקייטרינג דרך אגב. וואי, אני חולה על זה, סליחה. I said I love you, baby. You never met a girl like me. Now it's time for you. אני חולה על זה. אני, הם האנשים האהובים עליי בעולם. תראה, אני כשאני הייתי בת 18, אני הייתי מסתובבת בצבא. עם טלפון ומשמיעה את שקט בכל רם. אמרתי, אני חייבת שיר עם עומר אדם, אני חייבת שיר עם עומר. עומר זה, זה, זה וואו. אני חושבת שזה שיר קלט. היה שיגעון, היה טירוף, היה פאן ברבות.